וואלק, בדיוק סיימתי שיחה עם אחד המפיקים, מפיקי המוזיקה הכי גדולים בישראל. וואלה, בא לי לשתף אתכם איזה באסה. כאילו, כמה שאני רוצה לפרוץ, כמה שאני רוצה להיות, כמה שאני רוצה להשפיע, להביא את עצמי לידי ביטוי, להביא את השוני ואת הייחודיות שלי לידי ביטוי, אני... וואי, נתן לי, דיברנו כל כך לעומק, כאילו, אני אומר לכם, מפיק, קודם כל מפיק על של ישראל, אחד מהשתיים, אתם בטוח מכירים. עד שסוף סוף הגעתי אליו לשיחה, סוף סוף שהוא ענה לי, הוא ענה איזה בא, וכאילו נפתחנו, דיברנו, כאילו כמו אחים וזה, ואני משתף אתכם כי זה נורא, וואלה, זה באסה רצינית. סוף נותן לי מחיר מטורף, כאילו, בואנה. נתן לי מחיר מטורף לסינגל. כאילו, אני צריך משכן את הבית שלי בשביל זה. מה זה משכן את הבית? אני כאילו מוציא סינגל עכשיו, ואני לא אוכל עכשיו חודש, ברמה כזאת. כי זה לא רק סינגל, זה גם להוציא קליפ. זה יח"צ, שתדעו, זה... אני לא עושה את זה, אבל קידום אינטרנטי וכל מיני, לשלם לכל מיני אנשים שיעשו ריקוד טיק טוק לזה שלך, לשירים שלך. בכל מקרה, אני משתף אתכם, אבל אני שוב, אני לא אוותר. אני, הדבר הראשון שעלה לי לראש זה התקשרתי לחברה שלי ואמרתי לה שאני לא אוותר. אני פשוט לא אוותר, אני לא אפסיק לנסות, אני לא אפסיק לדחוף, אני לא אפסיק ליצור, אני אצור מוזיקה מדהימה. אני כאילו, אמנם בלי ניהול, אני... 10 אצבעות ואמונה בעצמי שאני אצליח בגדול, אני אייצג את הארץ, אני אעשה דברים מדהימים. זה אפשרי, הכל אפשרי כשאתה מאמין בעצמך. יש לי שיר חדש עם אומן בינלאומי, כאילו יש דברים שקורים. אבל עדיין זה באסה שאני לא... אני רוצה לעבוד עם הכי טובים, אני רוצה להביא לעיתים, אני רוצה לעשות מוזיקה שיגרמו לאנשים בבית. במדינה שלנו באמת להרגיש את זה, לאנשים בעולם להרגיש את המוזיקה שלי, את מה שיש לי להגיד, את המלודיות, את הפיוטים, את הסטייל שלי. זהו, ואני יודע שאולי אני אומן שאמור להראות טיפה פאסון, אבל זה לא עובד לי כל הפאסון הזה, כאילו אני לא בן אדם כזה, רק שרשראות ואני מפורסם ואני הכי... הלאה לא, כשקשה לי אני מעדיף להגיד את זה ולשתף את זה, במיוחד עם אנשים ש... אולי קצת אכפת להם ממני. בכל מקרה, אני רק רציתי להגיד לכם שאומנם זה קשה וזה באסה, וכנראה אני לא אעבוד עם אותו מפיק, כי הוא לוקח הון עתק. אני לא אוותר. אני מבטיח לתת לכם מוזיקה טובה. מוזיקה טובה לא בהכרח עולה כסף. אני מבטיח להצליח בגדול בשביל אותם מאזינים, אותם מעריצים, אותם תומכים. שמאמינים בי גם כשאני בבאסות ואני לא מעלה דברים וכאלה שלא שכחו ממני ויודעים שיש לי מה לתת, וגם אם אני אהיה לבד אני אמשיך לדחוף. זה ההבטחה שלי, כי אני יודע שיש אנשים שצריכים לשמוע אותי. זהו, אמנם בלי פאסון אבל עם הרבה אמונה, קצת מבואס, אבל מבטיח לא להפסיק, מבטיח לא להפסיק ליצור. אני חזק, אוהב אתכם, תודה.